טקס יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה תשפ"א, מושב חמד. הקהל מתבקש לקום על רגליו. להתהלך ברחובות הומי, שוב, עטופה, מהודקת, אל הפנים. אחוזת כביש זיכרון, שלא יגשו אליי, עולם והמונו ורעשיו. שישארו החוץ ומבשריו, כולם, מעבר לדלת. זו שדחפתי אי אז, בכתפיי, בגבי, בידיי. שישארו המבשרים, המבקרים, מעבר לדלת. זו שנסגרה בכבדות לבסוף, אחרי הבשורה, והותירה שקט מחולל. כן, זו שנסגרה בכוח לבסוף, והותירה אותי, ולמולי כביסה וחלים, מקלחות וטלאים, והר גבוה, יומיומי, של עמל. נא לשבת. כשתחשכנה עיניי, שאבי את עיניי המתות אל עינייך הפקוחות. וקבלי את מראי המוטה לחיקך, ועשי לי מקום כיכר, כי אהבתי להיות בחומך. ועכשיו כבר רחוק ממך. ועכשיו זה נגמר, ולא יהיה עוד. ולא נתחבק עוד, כי תם, כי נגמר. שאבי את עיניי המתות אל עינייך, שם אהיה עוד מעט. יראה בעינייך החיות הרואות, יראה העולם שאינני רואה, שהיה כה אהוב ועכשיו הוא עבד לי, ולא יהיה, רק עיניי המתות, בעינייך הרואות, בעינייך החיות, עיניי המתות חיות עוד מעט, כל עוד תחיי גם את, כל עוד תזכרי, כל עוד. בעינייך החיות עיניי המתות, חיות עוד מעט. כל עוד תחיי גם את, כל עוד תזכרי. 8 מלחמות ו-228 מבצעים, מאז מלחמת העצמאות ועד ימינו. 23,816 לוחמות ולוחמים, חללי מערכות ישראל. 4,160 אזרחיות ואזרחים, נפגעי פעולות האיבה. ואנחנו, שנותרנו לזכור ולהזכיר. וכל עוד אנחנו חיים, וכל עוד אנחנו חיות וזוכרות, משתקף בעינינו המבט שלהם. והמבט הזה חי ומלא ברק ועוז רוח. מבט מישיר שאומר ומבקש
ודורש. תחיו, תחוו, תזכרו. והיום, כמו בכל יום, אנחנו זוכרות. שלוש דפיקות על מפתני, מילים ספורות חורצות דיני, איכה בדד יושבת, הללויה. ובביתי חלום פסק, את לבושי עוטל עוסק, ליבי דופק בקצב, הללויה. ושוב בין כסל לעשור, ראשי שחרחר עולה השחור, על מי אני אחרוש בשעות הערב, ומי תן חליפתך, תמורתך, כפרתך, אתה ויהי רעש. חשבתי שמספיק שאצום עיניים בפינה הרחוקה של הדשא הירוק, והם ילכו. משלחת מלאכים טובים שנושאים איתם בשורות רעות. הרעש מחריש האוזניים נובע מקרקעית העין שלי. ויהי שקט. כולם הלכו. עצמתי עיניים ופקחתי אותן שוב, ואני עדיין לבד. בפינה הרחוקה של הדשא הירוק, הבשורה קורמת אור וגידים. השקט מחריד הקרביים נובע מקרקעית העין שלנו. אני מזמין את יעקב מייזליש, לוחם גולני, ואת ליעד ליסטוונד, מחיל הים, להורדת הדגל לחצי התורן. הקהל מתבקש לקום על רגליו. Thank you.
נא לשבת. אני מזמינה את שי דוידס להדלקת המשואה. שי הוא בנו של סמל יואב דוידס, שנהרג במבצע שלום הגליל. יפית לבית גולדמן, אמו של שי, בת מושב חמד, כתבה: אם היו זיכרונות, התרפקו הם עליך. אם היו געגועים, הם הפליגו אליך. אם שקעתי בעצב, היה זה בגללך. ואם אני מחייכת ולא עצובה, גם אז אינני שוכחת אותך. לתפילת אל מלא רחמים, הקהל מתבקש לקום על רגליו. המצאי מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות חיילי צבא הגנה לישראל וכוחות הביטחון שנפלו במלחמות ישראל, וכל הלוחמים במערכות העם שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. ואת נשמות כל הקדושים שנרצחו ברחבי ארץ ישראל, בדרכים ובשווקים, ביישובים ובערים, בהגנה ובמשמר, בעיריות מהמערב ובפיגועי תופת, על ידי פראי אדם הבאים לנשלנו מארצנו להכחידנו. ארץ אל תכסי דמם, אבל יהי מקום לזעקתם, עד אשר ישקיף אדוני משמיים ויחוס על עמו ארצו ונחלתו. זכותם תעמוד לישראל ולארצו, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהם מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. נא לשבת. אני מזמין את רב המושב, הרב קורנפלד, לשאת דברים. ערב טוב לכם, קהל יקר ונכבד. נכנסנו עכשיו ליום הזיכרון לאותם קדושים וטהורים שחרפו את נפשם עבור עמנו וארצנו הקדושה. המוטיב המרכזי של היום הזה, אם אפשר להתבטאות כך, הוא יזכור. או נזכור. הייתי רוצה, או לחילופין, אם הייתי מתבקש להגדיר את זה במילה אחרת, את המשמעות שכל אחד צריך להרגיש ולראות לנגד עיניו. הייתי אומר, להתחבר, להתקשר. מהי משמע? עכשיו שמענו בתפילת כל מלא רחמים, במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע. זה גם מחבר אותנו לפרשה האחרונה, מיתת בני אהרון, עליהם נאמר בקרובי הקדש. יש כאלו שסגולתם המיוחדת ששמור להם קדושים.
לא כל אחד זוכה לכך. לא כל אחד מקבל את החותמת להיקרא קדוש. אלו שאנחנו היום זוכרים אותם נשמות קדושות, הם מוזכרים בהלכה כקדושים וטהורים. גם להם יש מעלות קדושים וטהורים. בעולם האמת יש התעלות שעולה מעלה מעלה. מי גורם להתעלות הזאת? מי יכול להשפיע? מי יכול לקדם? אנחנו בני אנוש. יש בידינו, יש במעשינו, יש בפעולותינו אפשרות להעלות את אותם קדושים וטהורים מעלה מעלה. ושהם נמצאים בעולם ובמקום המיוחד שלהם, ההשתוקקות שלהם היא אדירה. מעבר למה שאדם יכול להבין ולהשיג כאן בעולם הזה. זו המטרה של היום הזה. לזכור, להפנים, להתחבר ולהתקשר, לעשות את זכותנו וחובתנו. בכל פעולה חיובית, בכל מעשה, בכל מצווה שנעשה, אנחנו יכולים לרומם, לעלות עוד ועוד במעלות קדושים וטהורים. ואז כשנעשה את חובותינו, שגם זכותנו, נוכל לעמוד בתפילה לבורא עולם, שיומר לצרותינו די, ותהא נשמתם צרורה בצרור החיים. אני מזמין את בועז חן ציון, יושב ראש הוועד המקומי במושב חמד, ואחיו של אריק חן ציון, לשאת דברים. הצבי ישראל, אלבומותיך החלל, איך נפלו גיבורים. 23,928 חללים נפלו במלחמה על קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית. כל אחד מהנופלים הינו עולם ומלואו של אמונה, אהבה, מדע, צבא ועוד. אנו זוכרים את הנופלים בראש מורם, לכבודם ולכבודנו, ומוכרים את מורשתם ואת עשייתם למען העם והמדינה. לכל אחת ואחד מאיתנו יש את החללים אשר הכיר אישית, החללים שלו, שהוא זוכר כל צחוק, חיוך, כל דבר קטן שרק מזכיר. חללי משפחתי, דודי יהודה אריה, השם יקום דמו, שנפל בכפר עציון בדלת יער תשח, ואחינו הבכור יהודה אריה, ארי, השם יקום דמו, שנפל במלחמת יום הכיפורים. חללי מושב חמד, בני מושב חמד, שהיו בנים, חיו במושב, אחי יהודה אריה, יעקב אשבל ושמואל דן מייזליש, השם יקום דמם, ורבים מבני משפחות המושב. בלב כולנו, כל החללים כולם, כאילו הכרנו אותם אישית ממש. יום הזיכרון הוא יום בו אנו זוכרים ומזכירים את תרומתם של הנופלים למדינת ישראל ולעם ישראל. לומדים ממעשיהם ומוכרים להם תודה ומחזקים עצמנו בעזרת הזיכרונות להתמודדות עם העצב, עם הכאב, הגעגועים אשר אין להם מרפא לעולם. אבא ואמא חינכו אותנו לעשות יותר כדי למלא את החלל, לנסות למלא את החלל, כי אי אפשר. לעשות את תפקידנו בעולם ולהוסיף על כך עשייה
בניסיון למילוי החלל שנפער עד כמה שניתן. אמי ז"ל אמרה בראיון, אין מה שימלא בשבילך את החלל, את החלל שהוא מותיר, אבל צריכים ללמוד לחיות עם החלל הזה. אנו חווים לנופלים להרבות בתורה, במצוות, במדע ובמחקר, בהתיישבות, בעשייה הצבאית, ביטחונית, בהשכלה, בהולדה ובחינוך דור ההמשך ובעשייה בכלל. אני רואה בכך צו דתי לאומי המחייב כל אחת ואחד מאיתנו באופן אישי ואת כולנו יחד כעם וכחברה. אני רואה בכך עוד כבוד וזיכרון לנופלים. מאמינים, זוכרים, מוכרים ועושים יותר למילוי החלל. יהי זכרם ברוך. בלילות הארוכים בלעדיך אני שומר על דמעות הטל שישארו על העלים של הלואיזה שהבאת לאימא. אני קם מוקדם בלילות הארוכים ומבקש מחילה מהבוקר שלקחתי לו את השקט שלו, אבל אני יודע שאני לא מפריע לשקט להיות. ואז אני לוחש קדיש מליד הלואיזה אל החושך הסתור שלפני הבוקר, על החלומות שלך שהוגשמו לחצאים או לשליש או לרביע, ומסתרס הלב מאליו. מתחפר בשתיקתך, תן לי לדבר אליך וללכת בין צלליך, להיות איתך. לא אשאל אותך מדוע, לא אחריד את בדידותך, אדבר איתך. יש בי כוח, יש בי כוח, אל תחוס עליי, אל תפריע לקוצים שלך לשרוד את רגליי. על ידך אני נודדת בין שנתך לקיצתך, המילים שלי שבירות הן וכפות ידיי קטנות הן, אך הן לצדך. לא אשאל אותך מדוע, לא אחריד את בדידותך, זה היא רק כמו מהססת באותות חיבה וחסד, אדבר איתך, אדבר איתך.
השעה 13:30 בצהריים. התינוק, שאותו הוצאתי מבית היולדות לפני 3 ימים, נרדם. עכשיו גם אנחנו נלך לנוח. רעש רכבים חולפים במהירות ברחוב, קוטע את שקט יום הכיפורים. דפיקה חזקה בדלת. חייל מיוזה, פוקד על בעלי, עלה על מדים ובו מיד. בתנועה מהירה, אינסטינקטיבית, אני מרימה את התינוק הישן ומצמידה אותו אליי חזק חזק. ביד מגוננת, מושכת אליי את ביתי בת הארבע. בעלי כבר על מדים, מעיף לעברנו נשיקה חטופה ונעלם. לעד. ב-11 בספטמבר 1973 נישאו חנה וקובי אשבל. מספר שבועות לאחר נישואיהם פרצה מלחמת יום הכיפורים. קובי, שקיבל את הקריאה להתייצב ביחידתו כשהוא בבית הכנסת, הרגיע את אשתו הטריה והבטיח שהוא כבר חוזר. בטח הכל יסתיים תוך כמה ימים, אל תדאגי, אמר. קובי יצא לחזית בסיני עם יחידת הסיור שלו והשתתף בקרבות הבלימה. נפל ביום כ"ב בתשרי תשל"ד בקרבות החווה הסינית. עברנו שבועות ארוכים בין ייאוש לתקווה, סיפרה חנה, עד שהתברר שקובי נפל בקרב. מה שקיבלתי היה מסגרת המשקפיים שחבש, מאוחה באש. טפלי בקטם מיד, אל תפעילי לחץ רב מדי. כתמים מנקים בתנועה מעגלית, את זוכרת? את הקורקום יסיר החומץ, את הדיו חלב, מסטיק, חום מגעץ. דם, מים קרים וסודה לשתייה ודמעות. גליתי שלי יקרה, אם המכתב הזה יגיע אלייך, סימן שקרה לי משהו. הבוקר קיבלו הודעה שהמבצע שתוכנן לאתמול התבצע היום. אמרתי לך שהמבצע השתנה, והוא לא כמו מה שהוא היה צריך להיות. אהובה שלי, אין דבר שאני יותר רוצה מלחיות איתך, להיות איתך ולהקים איתך משפחה. אני אוהב אותך כל כך, והפחד היחיד שלי שאני לא אזכה להיות זה שעושה אותך מאושרת. לכן, הבקשה היחידה שלי היא שתהיי מאושרת, שתאהבי ושתפרחי, כי כך ראוי לך. יקרה שלי, אהובה שלי, אני אוהב אותך ותמיד אוהב אותך, לנצח נצחים. רק תבטיחי לי שתמשיכי הלאה. אוהב אותך לעד. גליתי. גלית גלבוע הייתה רוסתו של סמל ראשון גדי עזרא. גדי נפל במבצע חומת מגן תוך שהוא מחלץ קצין שנפגע בלחימה. המכתב שכתב גדי לגלית הפך עבור בנות זוגם של חללי צה"ל לצוואה משותפת להעז, להסתכל קדימה ולהמשיך. סרגתי עין על עין באהבה. כל שורה שנוספה לחברתה יצרה מעגל הולך וגדל של דוגמאות ססגוניות שזורות באהבה. המעגל שסרגתי היה לראיה לאהבה שלי לאישי ולאהבה של אישי לבוראו, ונחה על ראשו מרגע שהתעורר ועד הרגע שהניח את ראשו בלילה. וכשנח ראשו בפעם האחרונה, ומעגל האהבה חובק אותו תחת הקסדה המיוזעת, נפער חור בקסדה ובמעגל ובלב.
שמואל דן מייזליש לחם במחנה הפליטים בג'נין במבצע חומת מגן ונפל ביום השנה השני לנישואיו. שמואל דן נפגע בהתקלות עם מחבלים אך המשיך להילחם תוך שהוא מחפה על חילוץ הפצועים מן הסמטה. הוא נהרג מקליע שחדר את הקסדה והכיפה שלראשו. נפשך כוחך, שמרי שמרי נפשך, שמרי חייך בינתך, שמרי חייך, מקיר נופל, מגג נדלק, מצל חשך, מאבן קלע, מסכין, מציפורניים, שמרי נפשך מן השורף, מן החותך, מן הסמוך כמו עפר וכמו שמיים, מן הדומם, מן המחכה והמושך והממית כמי בר ושקיריים, נפשך שמרי ובינתך שיער עושך, עורך שמרי, שמרי נפשך, שמרי חיי. זה ערב קיץ לכאורה, זה לכאורה קיץ טוב, ידוע וישן, שבא לחסד ולרחמים, לא למורא ולא לרחש חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם נורא אשר תאיר, עד אם ננוח ונשן, עדים ננוח ונשן, רק ערב קיץ חם וטוב ולכאורה, רק ערב קיץ חם שבא לא למורה, הנה הרוח יד שולחת ובלי רחש, פתאום חלון לאט נפתח בחשיכה, אמרי מדוע את צוחקת כמו פחד, אמרי מדוע את קופאת כמו שמחה, אמרי מדוע העולם כוזר עדיין ואש ומים מביטים בו מכל צד, אמרי מדוע בו מפרפרים חייך כמו ציפור מבועלה בתוך כף יד, אמרי מדוע את מעוף ורעד רע כמו ציפור בחדר בחפשה שנת, זה ערב קיץ לכאורה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ידוע וישן, שבא לחסד ולרחמים, לא למורא ולא לרחש חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם נורא אשר תאיר, עד אם ננוח ונשן, עד אם ננוח ונשן, רק ערב קיץ חם וטוב ולכאורה, רק ערב קיץ חם שבא לא למורא, שמרי נפשך עייפה, שמרי נפשך, שמרי חייך בינתך, שמרי חייך, שיער עושך עורך שמרי, שמרי יופייך, שמרי ליבך הטוב, אמציאו בידייך.
כאשר היית פה ומבטך החום מגן עליי ומחשבותינו נוגעות פתע כנף אל כנף. כאשר היית עמדי, בתוך הדברים החולפים היו הקירות בני בית קשישים שסיפרו מעשיות עתיקות בערב כאשר שתינו תה. עכשיו הקירות אינם מחסה, הם הסתגרו בשתיקתם ולא ישגיחו בנופלי. עכשיו הקירות סיד ומלט, יסוד זר, חומר לא עונה, כמוות. אבי ואביטל וולנסקי, הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם, שניים שהם אחד, כך ספדו להם, שהלכו ופעלו ובנו על פי כוחותיהם המיוחדים ונטייתם, והכל בפשטות ובנעימות וביחד. 4 שנים של בניין משפחה נפלאה תמו, נגדע האילן באיבו, בתחילת גידולו. החוסר הגדול נובע מחסרונו של אבי ומחסרונה של אביטל בעולם הזה ובעולם של ילדיהם. אבל החוסר נובע גם ובעיקר מחסרונם של אבי ואביטל יחד, כי יחידה זוגית בה השלימו איש את אשתו ואישה את אישה. לא נוכל להיות לא אבי ולא אביטל, ובעיקר, כך כתבה בת דודתו של אבי, לא נוכל להיות אבי ואביטל. כמדינה למודת מלחמות ושכול, רבים מאיתנו נושאים בליבם את החלל הפרטי שלהם. נזכיר עתה את הנופלים, קרובי המשפחה של חברי המושב, נופלי משפחת חמד. לתאר רק שאתה לא מוכן, רצית רק שנשמח איך שידעת להיות אך כל הזמן. ומאז חושבים יותר פעמיים, תגלה לנו איך אפשר לחייך גם כשקשה עדיין, כמו שחייכת ושמחת ושימחת תמיד כל אחד כל הזמן. אבל מה שבטוח שטוב לך שמה, ואת כל הכבוד הראוי בעולם מגישים לך למעלה, אחרת לא היית מוסיף לחייך אליי ביום ובלילה כל הזמן. תמכת ואהבת ודאגת תמיד לכל אחד כל הזמן. אבל מה שבטוח שטוב לך שם, ואת כל הכבוד הראוי בעולם מגישים לך,
אבל מה שבטוח שטוב לך שמה ואת כל הכבוד הראוי בעולם מגישים לך למעלה אחרת לא היית מוסיף לחייך אליי ביום ובלילה כל הזמן ביום ובלילה תפילת יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהיליית המודיעין והביטחון ואנשי המשטרה, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל. וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה, בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל, ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו האלומים, וחמדת הגבורה, וקדושת הרצון ומסירות הנפש, אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל, לדור דור. פסיעות סחפו מן הרחוב אל מפתני בשורת איוב על סף ביתי מלאך עצוב שרוע ומאותו שבריר דקה התחיל לו נצח של שתיקה, יושבת ומחכה בגעגוע. עולה עוד בוקר על חיי, ושוב דמעות על חיי, וכל הזמן אתה בי עוד נטוע. נשקף מכל שבילי הזמן, כל כך חסר וכל כך כאן הולך תמיד איתי כצל קבוע וברגעים אותי ברכה נשקף בי פתע מבטך מתוך נרות שבת רוקד פצוע וכל עוד כאן כל עוד כאן נמשיך לזכור, אתה מגליד וחי באור, זקוף ומחייך, כל כך רגוע. בשביל מה החורף שוב יקה ביקור כחרב והמבט כוסה גרירי בשתי עיניים ומסדקי קירות ניבט העצם שאלתי לחשתי עד מתי I need
בוקר עלית פניי בשתי כפות ידיי אסרי חילקתי בתלחם שאלתי האומנם ואם כדאי תפילתי אסה ככה לעלה עוד לא חשות שפתיי מתוך עוני אני יודעת מי שהוא למעלה רואה אור השושית בחלוני לוחמים, ילדים של חמד וחמד של ילדים. נוחו בשלום על משכבכם וינעמו לכם רגבי אפרכם. עמדו לגורלכם לקץ הימים. תהה נשמתכם צרורה בצרור החיים. אמן. אחרי תרם, אמרו שירת אני מאמין והתקווה, הקהל מתבקש לקום על רגליו. Thank you.
תם הטקס.